אורי שוהם, הרמטכ"ל רב-אלוף גדי איזנקוט, רמטכ"ל צוק איתן רב-אלוף בני גנץ, יושב ראש ארגון יד לבנים אלי בן שם, יושבת ראש ארגון אלמנות ויתומי צה"ל תמי שלח, מפקד משמר הגבול יעקב שבתאי, רמ"ט שירות בתי הסוהר אילן מלכה, סגן המנהל הכללי וראש אגף משפחות הנצחה ומורשת במשרד הביטחון אריה מועלם, ראש עיריית ירושלים ניר ברקת, חיילי צה"ל וחיילות צה"ל, אחי ואחיותיי, יקירי נפשי, המשפחות השכולות, פשוט קורע את הלב לשמוע את המילים של שון, זיכרונו לברכה, או לראות את ביתו הקטנה של כסאון יחד עם אמה מדליקות את נר הזיכרון, לראות את השמות פה על הקיר, שהם מוכרים לא רק לכם, גם לנו וגם לי, כולל שמות של חיילים בודדים ששינו את מסלול חייהם, עלו ארצה כדי להגן על הבית, והם הבינו שזה הבית. אני מרגיש שקשר אישי עליכם עד עומק ליבי. אינני אומר זאת מן השפה אל החוץ. אני יודע את גודל המחיר ששילמו הבנים ואת גודל המחיר ששילמתם אתם להבטחת תקומתנו, להגנת מדינתנו. אני מחבק כל משפחה ומשפחה בכאבה. אנחנו ממשיכים להשקיע מאמצים גדולים בהחזרתם של לוחמינו, אורון שאול והדר גולדין. לא הכל גלוי לעין, וטוב שכך. זוהי מחויבות שתימשך עד שובם בלא הפוגה. כך גם לגבי אזרחינו שמוחזקים ברצועת עזה, אברה מנגיסטו והישאם א-סייד. כך גם לגבי כל נעדרינו במהלך השנים. לכל פצועי המערכה אני מאחל מזור בגוף ובנפש, אהבת העם, ממש כך, אהבת העם מלווה אתכם בתהליך השיקום וההחלמה. 4 שנים עברו מאז המערכה הקשה בדרום הארץ. אחזנו בנשק המגן כדי להסיר מעלינו את איום הטרור של החמאס, ארגון רצחני ששולט ברצועת עזה, עושק את רצועת עזה ומכוון את מאמציו מרצועת עזה להשמדת מדינת ישראל. נוכח הסכנה החמורה יצאנו למבצע צודק, למבצע מוסרי, למבצע מתחייב. התוקף הותקף, הוא הותקף בטרם הספיק לבצע את זממו, והוא גם שילם מחיר כבד, כבד מאוד. לפני 2,500 שנה אמר נחמיה, מנהיג שיבת ציון, אמר לחייליו, זכרו והילחמו על אחיכם, בניכם ובנותכם, נשיכם ובתיכם. כאז כן עתה. צוק איתן הייתה מערכה למען אחינו, למען בנינו, למען בנותינו, למען נשינו, למען אנשינו, למען בתינו. המבצע הזה המשיך את שרשרת הגבורה של מגיני המולדת בכל הדורות. ואלמלא הנחישות וההקרבה של חיילינו, ששבו מן הקרב, ואלו שלצערנו לא שבו,
אלמלא אותה נחישות, אותה גבורה ואותה הקרבה, אויבינו היו פוגעים פגיעה קשה באוכלוסייה האזרחית. בזכות לוחמינו שהתייצבו לדגל, נבלמה הסכנה. אבל היא לא נעלמה. ואני עוד אתייחס לכך. אבל לפני הכל צריך לראות מה הושג בזכות הבנים. יישובי הנגב המערבי ידעו בשנים האחרונות צמיחה והתרחבות שלא היו כמותן מאז הקמת המדינה. ילדים נולדו, בתים חדשים נבנו, הביקוש, כפי שאמרת, כבוד הנשיא, שובר שיאים, גם עכשיו, חרף הקשיים, חרף האתגרים, היישובים משגשגים. כשאני משוחח עם תושבי האזור, הם מבטאים תודה עצומה, תודה עצומה למי שהסתערו קדימה למענם. לכולם ברור שהבנים נתנו לנו חיים. אני מתרגש כשאני שומע כיצד נמשכת שליחות הנופלים. בחודש שעבר הוכנס ספר תורה על שמו של סגן אלוף דולב קידר לחטיבת סגי בפיקוד הדרום. במקביל נמשכת התוכנית הכוכבים של דולב, שמנחילה אחרי מנהיגות לתלמידי תיכון. בן דודו של רב סרן בניה שראל, איתיאל גריינר, הוסמך לפני כשבועיים כמפקד בקורס קציני היבשה שהסתיים בבה"ד 1, הרמטכ"ל ואני היינו שם בטקס הזה. ונדמה לי גם הנשיא, שלושתנו היינו שם. ואיתיאל אמר, אני גאה לצעוד בעקבות בניה ולהוביל חיילים למשימותיהם. עמותות חסד, מסלולי טבע, בתי כנסת, ספרי זיכרון, מנציחים את 68 חללי צה"ל ואת האזרחים שנהרגו. הערכים בהם האמינו הנופלים, אהבת המולדת, נתינה לאחר, מסירות לכלל, הערכים הללו מופצים במעגלים רחבים. כל אלה הם אבני בניין בחוסנו של העם. הנה אבני הבניין בחוסנו של העם. אבן, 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 אבן. אין קיום בלי הקרבה. אין. וזו המציאות. עד שהאנושות תשנה את פניה, עד שיתגשם חזון הנביאים, עד שיחטטו חרבם, נחזיק בחרב. ויש לזה מחיר, אבן, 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 אבן. ובמקביל אנחנו מעצימים את החרב, אנחנו מעצימים את כוחו של צה"ל באוויר, ביבשה, בים, במודיעין, בסייבר, בהגנה ובהתקפה. כחלק מלקחי צוק איתן, ישראל פרצה דרך בנושא מנהרות הטרור. הבטחנו לכם, הבטחתי לכם, שכך יהיה, וכך עשינו. לא הרפינו מזה. אנחנו מפתחים כל הזמן, כבר פיתחנו ומפתחים עוד, טכנולוגיות חדשות שמשפיעות באופן משמעותי על המלחמה התת-קרקעית. אחד מהיעדים של החמאס בצוק איתן היה לבודד את ישראל בזירה הבינלאומית. לא רק שזה לא קרה, ההפך הגמור קרה. אבל אפילו מדינות ערב או מדינות מובילות בעולם הערבי הזדהו עם עמדתנו, ויש לי יסוד מוצק להאמין שהיום הדברים נכונים ביתר שאת. אני ממליץ לשליטי עזה לבחור ברגיעה. אם יבחרו בהסלמה, המחיר שישלמו יהיה בלתי נסבל, בלתי נסבל להם. אנחנו נפעל בכל מקרה, מתוך רגישות מרבית לחיי לוחמינו, ושוב, אינני אומר זאת מן השפה אל החוץ, ברגישות מרבית לחיי לוחמינו, אבל גם בד בבד, מתוך נחישות מרבית להבטיח
את ביטחוננו וגם את שגרת יומנו. מכובדיי, יקיריי, בני המשפחות, תהילת גיבורנו, נופלי צוק איתן, תוסיף להיות שרורה בחיינו. מופת שליחותם חקוק בליבנו. עוז רוחם ימשיך להנחות אותנו מדור לדור. יהי זכרם ברוך לעד. זר הכנסת את